כזאת, אלינה. תשמעי מה זה מהר הוא מדבר. מה אתה תשמעי? קצת קניתי עם שלושה מחברות של שורות. אבל עוד זה לנסים. הקלטה לפני. יאללה בדורץ חברים. טוב, גם שאתם מרגישים טוב, יש לה הכל בסדר וכן הלאה, גם משפה, גם מששם, גם משבכל העולם. אנחנו היום, בעקבות כך שההרצאה התבטלה, לא התבטלה, לא יודע, החלק יוצא שרג, החלק אצל אור. אז לאחר דיון עם המרצים, אנחנו עוד יש שמוע נפגשים וכיף לנו מאוד. דיברנו על מה נעשה בתרגול, אנחנו נציג בעצם את המושג של מה שנקרא מכפלה קרטזית, לא יודע כמה רוב לא ברוצה, ולא רוב ברצה, שוב, זה סבבה. ובזמן שיוותר, אנחנו נעשה גם תרגיל שלוחה למכפלה קרטזית, ככה גם תרגיל לוחה מה שהספחנו פעם קודמת. נדבר קצת על מושג הפונקציה, מי שיצא שרג הרע, מי שיצא אור פחות, שרצה את השלמה. שתכסה את הפערים האלו, ושוב זה התכנון, שני המרצים הסכימו על כך ביחד איתנו, אז הראשם בכותרת, זוגות סדורים ומכפלה קרטזית. סדורים, סדורים, עד כדי טעות. מה אח שלי היה כאן? מה? יהיה. יהיה, כשזה יהיה מוכן, אני כותב אותו עכשיו אחי, זה קצת
זה קצת בעיה, אתה מבין מה אני אומר? מה זה? ושוב, אני כותב אותו עכשיו, שלחתי בוואטסאפ, ביקשו את הסיכום של השעה הקודמת, אם אתה רוצה. אבל זה אני עכשיו מכין אותו, כאילו, קום לוח, כן? זה לא מצגת שאני מכיר משהו. מציוני ככה זה יותר נוח, אתה מכיר מצדק, מצגת כל סבנים הולכים לאיבוד די מהר, קשה לעקוב. וכותבים, אז הם כותבים גם, זה ביחד כזה. אז אנחנו יודעים שבקבוצה אין חשיבות לסדר, דבר זה כפעם קודמת. סתם, 1, 2, 2, 1, זה אותו אחד. אבל אנחנו בחיים רוצים לא מעט פעמים לדבר על אובייקט, סיטואציות, סיטואציות וכאלה, שיש בין חשיבות לסדר. כן, זה הגיע הראשון, זה הגיע השני וכן הלאה. לא צריך להיות רחוק מדי, אנחנו מכירים כבר במתמטיקה אובייקט שיש בו חשיבות לסדר, תקחו נקודות במישור, בסדר? אז לעומת זאת, אנחנו מכירים נקודות במישור ויודעים שבהן יש חשיבות לסדר. למשל, רואים אותם מספרים, הנקודה 1, 2 והנקודה 2, 1 הן שוות זו, סליחה, הן לא שוות זו. דובר בנקודות שונות. המושג הזה, סוגריים עגולים ומשהו בפנים, שבו כן חשיבות לסדר, אפשר להגדיר אותו באופן כללי. בסדר, באופן כללי, לאו דווקא מספרים, כי אני אומר ששוב, בקורס שאנחנו די מוכוונים, בסופו של יום מספרים, רוצים, כמו שאמרנו, לפתור בעיות של ספירה באיזשהו שלב, סופרים דברים עם מספרים, זה בגלל זה השם שלהם, אבל כרגע שאנחנו מתעסקים רק בקבוצות בפני עצמן, אפשר לדבר גם על איברים של קבוצות, מה שאנחנו יודעים שהם לא מספרים, אז באופן כללי, בעוד כזה יעני, הגדרה זה לא הגדרה פורמלית, אבל מספיק לי פה בתור תרגול, זוג סדור הוא אובייקט מתמטי שיש בו חשיבות לסדר האיברים, והסימון הוא אותו סימון עם סוגריים עגולים, כלומר, אם יש לכם איזה שם שני איברים A ו-B שהם לא אותו אחד, אז הזוג A-B והזוג B-A הם שונים. בואו נעשה דוגמה, שוב, מעבר דוגמה המספרית שאנחנו מכירים עוד מבית הספר, סתם נראה שאפשר לעשות דוגמה של משהו שהוא לא מספר, נניח שאני לוקח פה סמיילי וקבוצה ריקה, כמובן בהנחה שסמיילי זה לא קבוצה ריקה, אז הזוג של סמיילי משמאל עם קבוצה ריקה מימין, יהיה שונה מהזוג של קבוצה ריקה משמאל וסמיילי מימין. כבר נראה מה עושים עם הייצור הזה, נעשה איזשהו תרגיל מתישהו, אבל לפני כן, שווה אולי להדגיש מתי זוגות, אם אמרנו שהם לא שווים, מתי הם כן שווים, זאת אומרת איזושהי תמונה ככה פרופורציונלית, אם רוצים לדייק, מתי לדעתכם, תענו לי מן הסתם טוב, מתי הזוג A פסיק B שווה לזוג C פסיק D, מה אמור לקרות? בדיוק, הראשון שווה לראשון והשני שווה לשני, אז הזוג AB שווה לזוג CD, אם ורק אם A שווה ל-C, וגם B שווה ל-D. אני רוצה סוגריים על ה-A ושווה C, זה אפשר, אבל נראה לי שאני שווה גם בלי. ואנחנו מכירים את זה גם את הספר, שוב, הנקודה 1, 2 זה לא הנקודה 1, 3, למרות שהרכיב הראשון שלהם אותו דבר, בגלל שהשני תוקע אותם ולהפך. חושבים שהרכיב הראשון יהיה שווה לרכיב הראשון, והשני שווה לשני. דרך אגב, חלקכם אולי ראה בבית הספר מכינה משהו אחר, שיש גם את המרחב, נכון, עם שלוש חתיכות, אתם תראו באלגברה ליניארית עם אלי בעתיד, לא יודע אם הקרוב או הרחוק, אולי כבר התחלתם לראות, אני לא יודע, יש גם הרבה חתיכות, יש גם 20 חתיכות כזה עם פסיקים ביניהם, אנחנו פה יש מה שרוצים לעשות, בטח בתרגול הזה, בקומבינטוריקה של המניה שקמונים היום, מספיק לנו לעשות רק שניים, רק זוג של שני איברים, וזה המושג של זוג, מסוגרים אותם סוגריים עגולים, בניגוד לסוגריים המסולסלים, שמתארים קבוצה. עכשיו, להגיע סוסו אל תרגיל שפותרים, אנחנו צריכים גם להתייחס למושג השני שרשמנו בו כותרת, המושג של מכפלה הקרטזית, כעת שזה עכשיו אבל יפה. וגם, לא ראיתם? לא ראיתם את הסימון? ראינו. אז עכשיו, המכפלה הקרטזית זה הגדרה, אז בגולצ'יר. המכפלה הקרטזית של הקבוצות A ו-A ו-B, של קבוצות, אני אגיד שפורשות שזה קבוצות, של קבוצות A ו-B, מסומנת בכפול כזה של כיתה א', X או מכפלה וקטורית, אם מי שזוכר מה זה, מבית הספר,
מה הקבוצה הזאת, אני רושם בעברית, כמו שאמרתי בעבר, אומר בהווה וגם בעתיד. תיאור כללי זה מאוד נחמד, צריך לראות דוגמאות כדי להתחיל להבין מה אני רוצה. זה מה שהופך מתמטיקה כנראה לקשה. זו קבוצת כל הזוגות הסדורים, שהרכיב הראשון שלהם, השמאלי, בסדר? קוראים שמאל ימין, סוף ראשון, הראשון שלהם שייך ל-A, והשני שייך ל-B, בעצם יוצר את כל הקומבינציות האפשריות, את כל הקומבינציות האפשריות לזוגות כאלו, קודם כל נכתוב את זה בכתיב מתמטי, ואז נעשה על זה תרגיל כזה קל, של בוא נרשום מה יצאת הקבוצה, אז הקבוצה A כפול B, זה קבוצת כל הזוגות, A פסיק B כך ש, אוהבים נקודתם או קו מפריד, מה אתם מעדיפים? יש פה עדפות שונות, אז אני אזרום מבין נקודותיים, אם ו-A הראשון השמאלי שייך לקבוצה A, וגם B שייך לקבוצה B, שווה אולי לומר את זה גם בעברית אפילו, מדי פעם אמרנו זה חשוב, מדי פעם אפילו עד כדי איך שאני רושם את זה גם, זה צבע נבחר, סגול, אוקיי? סגול, כל הזוגות שהרכיב השמאלי שלהם שייך לקבוצה השמאלית והימני לימנית. במקום להגיד ראשון ו-A וזה, שיהיה שמאל, שמאל, מסודר בראש, וככה כשאנחנו ניגש לפתרון תרגיל, הסיכוי שנתעייף יקטן מעט. בואו נעשה את התרגיל כבר, כל השאלה דוגמה נקרא לזה תרגיל. הנה קבוצות, בואו נחשב את המכפלות שלהם. אז תרגיל, תהיינה, איזה הודעה, מה זה? תודה רבה לכם, לא על סמים, זה לא מעניין. A הקבוצה של 1, 2, 3, הסוגריים שורים, סליחה, ו-B הקבוצה של 1, 2, רשמו במפורש את הקבוצות הבאות, שוב, אני רוצה להעיר, אם הכתב קטן מדי, גדול מדי, תגידו, אני יכול לנסות לשפר את זה. בואו נרשום מפורשות מה זה A כפול B, מה זה B כפול A, מה זה A כפול קבוצה ריקה, ובשביל הספורט, מה זה A כפול הקבוצה של קבוצה ריקה. מי שמעתי, קחו כמה שניות, ואז ניגש למלאכת הפתרון. אפשר לשאול אם רוצים, לא חייב להיות קבוצות שונות, נכון? לא רשום פה שהן שונות או משהו כזה. בדוגמה, לקחתי שונות, זה לא חייב להיות כאן. אז לפי ההגדרה. בשביל לרשום את A כפול B, אני צריך לרשום את כל הזוגות האפשריים שהראשון אני לוקח אותו מ-A והשני מ-B. מי אלו הזוגות האלה באותו אמרו לי? אחד, אחד, מה עוד? אוקיי. לא אכחיש. לא, רגע, לאט לאט וזהות. נרושם את כל הזוגות שהאיבר ראשון שייך ל-A, איבר השני שייך ל-B. הראשון לשמאלית, השני לימנית. את כל האופציות אני רושם. זו הגדרה. המשמעות זה משהו, מילה קצת יותר חזקה, אבל זו הגדרה. אולי אני אעיר אחרי זה, למה זה נקרא מכפלה כזאת? אני רושם את כל הזוגות, כל הקומבינציות האפשריות לרכיב שמאלי שייך ל-A, רכיב ימני שייך ל-B. אז יש לי את אחד מ-A עם אחד מ-B, זוג ראשון, ועל זו הדרך. מה יקרה שוב דוגמאות, אין אלו שעוזרות להבין, אין מה לעשות, ככה זה עובד העסק. אם אני ארשום את B כפול A, איזה זוגות אני ארשום פה? רמה גבוהה. לא, לא, בלי להגיד פתרון. לפחות לא בהכרע, נכון? הדוגמה הזאת זה לא. אולי אני אעיר אחר כך מתי כן. אבל כתרגיל אני רוצה לעשות משהו אחר, רק להעיר את זה כהערה. אחרי הזוגות, כל הקומבינציות של השמאלי מהשמאלית והימני עם הימנית, אנחנו רואים ש... עוד מעט אני אעיר את זה מפורשות גם בכתב, הקבוצות האלה הן לא שוות. תראה, פה יש למשל זוג 1-3, זוג שאיננו מופיע בקבוצה למעלה, יש שם את 3-1, אבל אנחנו נתחיל את ה... שיעור, ולהגיד וואלה בזוג, זה לא אותו דבר, 1, 3, 3, 1, אלה לא אותם זוגות.
זה המקום להעיר שמצד שני, הזוגות עצמם, 3-1, 3-2, בתוך הקבוצה הם איברים. אז אם בא לכם לרשום את 3-2, ואז את 3-1 בתוך הקבוצה A כפול B, זה סבבה. הסדר בין הזוגות לא משנה. בתוך הזוג, אין לנו להחליף את הסדר של האיברים, כי זה נותן זוג אחר. בקבוצה אין טעם לרשום אותו עבר פעמיים. מספיק לרשום פעם אחת. רוצים אפשר, אבל אין צורך. חד משמעית. מה יקרה אם נעשה A כפול קבוצה ריקה? A כפול קבוצה ריקה. אני לא רושם empty. מה זה? פתרון, אין משוואה אחי, לא צריך פתרון. אין פה משוואה, לא צריך פתרון. לא, חייך לא הייתי רושם. אני לא עד כדי כך בא לריב. קבוצה ריקה זה קבוצה של 100 איברים, נכון? תראים את הסימון? מה התשובה? מה אני רושב עכשיו? אוקיי, בואו נעשה סקר. מי חושב שזה קבוצה ריקה? אוקיי, רבה, הצבעת בדיוק ב-10, סוגרת הקלפיות. מי טועה? אז למה זה קבוצה ריקה? בואו ננסה להסביר. מה אני צריך לרשום? כן, במכפלה A כפול קבוצה ריקה, אנו רושמים את כל הזוגות שהרכיב הראשון שלהם A והרכיב השני איפה? שלהם שייך לקבוצה ריקה. האם יש רכיבים בקבוצה ריקה? האם יש רק קבוצה ריקה? אין איברים בקבוצה ריקה. אין איבר ששייך לקבוצה ריקה. לכן אין זוגות כאלו. אין לכם קבוצה ריקה. אפשר לעשות מלא דברים, כמו מכפלה קרטזית. שאלה אם יוצא תוצאה לפי ההגדרה שלי. לפי ההגדרה שלי, אז רשום כל הזוגות שהאיבר הראשון שלהם שייך ל-A והשני לקבוצה ריקה. אין זוגות כאלה, כי בקבוצה ריקה אין איברים. וקבוצה בלי איברים, היא לא כמו מפתיע. שוב פעם קבוצה ריקה. לעומת זאת, זה כבר משהו אחר. לכן, אלא דתי, יודע, לא רוצה להגיד, יודע סטודנט נמש באמתו, כן? אבל מכיר את סטודנטיו, ועשה דוגמה נוספת, שבה אנחנו מכפילים, אני צריך יותר מזה. זה לא שבשיעור של 10 הם שאלו, ואז עכשיו אני בא יותר חכם. כבר בשיעור של 10, אני אשבית, ככה רשמתי. אתם לא הראשונים שאני מלמד מתודיקה בדידה, ככה זה נקרא אצלי בראש, וגם לא האחרונים. מה יקרה עכשיו, תאמרו לי, מורד רבותיי, קהל קדוש, אם נעשה קבוצה A כפול קבוצה של קבוצה ריקה. יפה. עכשיו אני רושם בזוג, איבר מ-A שזה 1, לא 2, יש 2, אבל לא שנייה, 1, ואיבר מהקבוצה הזאת. בקבוצה הזאת עכשיו יש איבר. הוא, apparently, כן, קבוצה ריקה, אבל זה לא כזה משנה. שהיה סמיילי, שהיה פיגיון, שהיה שמש, כל מה שקיצחנו השבוע ושבוע שעבר. וגם 2 קבוצה ריקה ו3 קבוצה ריקה, אותו כנל. אבל בקבוצה ריקה עצמה, לי הסוגר המסוסל, היא, וזהו, האפס הזה עם הקו, אין איברים בכלל, זוג שאיבר ששייך, אין שייך קבוצה ריקה. לכן, מכפלה קרטזית מקבוצה ריקה, כמובן גם בצד ההפוך, קבוצה ריקה כפול A או כפול B או whatever, היה נותן לי קבוצה ריקה, ורגע, הוא דוקר בכיסא. ברגע, לא יש פה זה... איך הריפוד מחובר לכיסא, הוא מעודק עם... פה זה... אנחנו רושמים את האיברים, זה שאיברים עם קבוצות, זה לא כיף, זה לא מפריע לנו יותר מדי. אני רוצה להעיר אז כמה הערות על מחלה קרטזית ולעשות איזו שאלת הוכחה על מחלה קרטזית, הוא הוכחה. לפני זה שאלות נוספות ממה שאמרנו פה, קודם כל מהכיתה. יש לי ממש מהזום שאלות, חבר'ה, אתם שקטים היום, כל השישה שבאו. כן, שלום הכיתה. אחד עם אחד, אחד עם שתיים, אחד עם שלוש, כל מה שיוצא, כמו שהוא שאל מקודם, כן. זה לא, הם לא חייבות להיות לבריאות, חייבות להיות שונות. עוד שאלות למישהו? את מה, לרשום מפורשות זה נסתם תורח באיזשהו שלב. דוגמה ראשונה, לחשב את הקבוצות פשוטות יחסית. בסדר? שאלות?
שוב, זה קבוצה כפול קבוצה ריקה. אני רוצה לשאול את כל הזוגות לפי ההגדרה של מכפלה קרטזית, שהרכיב הראשון שלהם בקבוצה A והשני בקבוצה ריקה. זו ההגדרה של מכפלה קרטזית. איזה איבר יש בקבוצה ריקה? אין זוגות שונים על ההגדרה הזאת, קבוצה בלי איברים היא קבוצה ריקה. אני לא, אני אולי אפשר לעשות לי משהו ואתה לך? אולי זה מה שאתה רוצה להגיד גם, אולי אנחנו חושבים ביחד. אני לא אוהב את זה, אבל אפשר לחשוב על קבוצה ריקה כאילו היא אפס. ואז שכופלים באפס מקבלים? אני לא אוהב את האנלוגיה למספרים, בסדר? יש כאלה שאוהבים, אז אם מישהו ככה מספר לכם, אז תזרמו איתו, תדעו, טוב אחי. כן. עוד פעם? לא, אז יהיה קבוצה ריקה. אם את שם סוגריים מסולסלים על כל אחד, אז זה יעבוד. כאילו, שקבוצה ריקה תהיה איבר, כמו שצריך. לא, לא קבוצה ריקה. אתה מדבר אליי או שדבר מעצמך? אני משתיק אתכם, מי שרוצה תפתחו את המיקרון ואז תדברו שנייה באופן מוכוון מטרה, אוקיי? אני רוצה להעיר כמה הערות ואני שואלת אותך על זה. דבר ראשון, למה זה נקרא מכפלה קרטזית? יש פה שתי מילים, מכפלה וקרטזית. אני לא מוכיח מה שאני רושם, זה לא תפקידו של התרגול, אבל כן שווה לראות את זה עכשיו. שימו לב, הגודל של המכפלה הקרטזית, כמה זוגות יש בה, זה הגודל של הקבוצה השמאלית, כפול הגודל של הקבוצה הימנית, כשאני מסמן בערך מוחלט של הקבוצה את מספר האיברים בה. גם בדוגמאות שלנו זה בא לידי ביטוי, בקבוצה A יש שלושה איברים, ואז ב-B יש שניים, אז המכפלה A כפול B יש בסך הכל שישה, ב-A יש שלושה איברים, בקבוצה ריקה יש אפס איברים, גם בתוצאה יש אפס איברים, כשלוש כפול אפס זה אפס, גם הדוגמה הזו וגם כל דוגמה אחרת תעשו לעצמכם, שוב, אני לא נדרש להוכחה או אפילו הסבר של זה, רק רוצה להעיר, לכן זה נקרא מכפלה, כי הגודל של הקבוצה זה מכפלת הגדלים של הקבוצות שהרכיבו אותה, למה זה נקרא קרטזית? אז אמרנו, המוטיבציה, האינטואיציה, מה שאנחנו מכירים כדוגמה שהתחלנו בה לפני רבע שעה זוג סדור, זה נקודה במישור. את כל הקונספט של לקחת מספרים, נקודות, שיעורים ולהפעיל אותם על גיאומטריה, מה שבסקול נקרא גיאומטריה אנליטית, מי שפיתח את זה זה רנה דקארט. כן, קרטזית, אז בעצם זה על שמו, ולכן זה נקרא מכפלה קרטזית, מכפלה כי זה הקבוצה, קרטזית על שמו של רנה דקארט. דבר שני, את זה אני לא מוכיח, אני רוצה לתת לך משהו אחר, אני כן רוצה להעיר את זה, אבל אולי נוכיח דווקא את זה. אבל אני זורם, לא חשוב דבר פעם יותר מדי זמן מראש, אבל הערנו יפה שהמכפלה A כפול B לא בהכרח שווה ל-B כפול A, איננו הראות דוגמה נגדית. על הפרחה כבר הספקנו לדבר ולהדגים פעם קודמת. מתי A כפול B שווה B כפול A? אז אותה קבוצה, אבל יש לי עוד סיטואציה, מה אתם אומרים? לא, עם אחת מהן קבוצה ריקה. עם אחת מהן קבוצה ריקה, אז כשאני מכפיל אני אקבל שני הצדדים קבוצה ריקה, לא משנה מה בפועל A ו-B. אבל זה לא המקרים היחידים, A כפול B שווה B כפול A, אם ורק אם, או שתיהן שוות, או אחת מהן קבוצה ריקה. אולי דווקא נוכיח את זה, כדוגמה להוכחת טענה על קבוצות. אז אני אומר, החשיבות היא בולטת, אנחנו צריכים שבזוגות הראשון יהיה שייך לשמאלית והשני לימנית. לכן פה יצא לך 3-1, ופה יצא לך דווקא 1-3. מה זה? בקבוצה? זו אותה קבוצה, קבוצה אין משמעות לסדר, זה גם הזכרנו פה בהתחלה, כן? מה שאנחנו גם שבוע שעבר. קבוצה אין משמעות לסדר שלהם. דבר שלישי שאולי אני רוצה להעיר, בואו נדגיש שנייה את ההגדרה. של מכפלה קרטזית, אם רוצים לעבוד כאילו עם הגדרות, שזה דרך חשוב, רוצים לראות שילגון בין קבוצות וכאלה, מתי זוג ודווקא, מה יש לו פורשות, של מכפלה קרטזית, מתי זוג, בכוונה נקרא לו X ו-Y ולא A ו-B, שלא נחשוב כאילו ש-A מתאים ל-A או איזשהו התאמה כזה מפגרת בראש, מתי זוג X-Y שייך למכפלה קרטזית, אם ורק אם הראשון שייך לשמאלי שייך לשמאלית, וגם הימני לימני. אם צריך לעבוד עם, להוכיח טענה על מכפלה קרטזית, צריך לעבוד עם ההגדרה מן הסתם, וההגדרה היא זו. הסימון דומה מעבר לזה, לא.
שתי נקרא מכפלה כאילו, כן, אבל חוץ מזה לא. כן, אמרנו את זה פה. שמאלי שייך לשמאלי והימני למני. הכל מסודר. אני רוצה לעשות הוכחת טענה, אפשר לעשות את שתיים, אם כבר אמרנו עולם המשפני מגניב. לפני כן יש questions נוספות על מה שאמרנו כאן, מהכיתה למישהו? למה נסים, נסים, נקורא? יש לו משהו מהזום? סטיילות? אוקיי, אז בואו נעשה תרגיל. תהיינה, שזו מילה הכי יפה בעברית. A ו-B, קבוצות. הוכיחו ש... זה אוי, למה זה? תראה תשורה שצא הפיד יפה סבבה, אבל שגם בליקס פה אנחנו שכאן בחיטה אנו חיה נראה את זה טוב אתם צריכים בואו נעשה את זה נכון אבלים ורקים שני כיוונים. מה? לא, אני לא... אני לא אתחכי. סבבה. מה? לא... אם אחד מהקבוצות קבוצה ריקה, זה מספיק? לא, שוב, אחד מהקבוצה ריקה, גם קבוצה ריקה. שוב, יש פה גם שני כיוונים, כן? אז... בואו נוכיח, כן צריך להוכיח שני כיוונים בואו נתחיל מהכיוון הזה, זה יהיה left לא הפוך זה right קודם הכיוון יותר קל כנראה נניח שזה קורה, זה נכון ובאמצעות ההנחה מן הסתם אחת לא מוכיח זה נוכיח שהקבוצות האלו שוות שימו לב שכרגע בנתון יש כמה מקרים, או ש-A שווה B, או ש-A קבוצה ריקה וזה, בכל אחד בנפרד צריך להסביר למה הוא מדוע המסקנה מתקיימת, למה A כפול B זה B כפול A. אז בואו נרשום את המקרים השונים. איפה יכול להיות? איפה? A שווה B. כן. בסדר? אז אם A שווה B, שתי הקבוצות B כפול A ו-A כפול B הם אותו דבר פשוט A כפול A או אם בא לכם B כפול B זה בעצם אותה קבוצה פעמיים A כפול A וגם B כפול B אני נותר לרשום את זה כבר בסופיים ולכן שוות אם A שווה קבוצה ריקה שווה לא מינוס, סליחה. אם A שווה קבוצה ריקה, אז שתי הקבוצות A כפול B ו-B כפול A, שהן קבוצה ריקה, כמו שהסברנו מקודם, כפי שהסברנו בתרגיל קודם, ולכן שוות באופן דומה עם קונטרול C, קונטרול V, תקוב, אנחנו נשאות לשאות לשאות לשאות, תשמעו, כאילו באופן דומה, אם בי שווה קבוצה ריקה ותסיימו, לא צריך לשאול, פעמיים אותו דבר. להעתיק אותו משפט פעמיים זה מעצבן שכותבים, אם אתם, יש לכם אייפד או מחשב, אותו עושה קוטרון לי, זה אפשר לעשות. אז באמת, בכל מקרה, אז סך הכל, זה לא מילה חזקה מדי, כי זה רק כיוון אחד, אבל שיהיה, סך הכל, בכל אחד מהמקרים שבנתון, הגענו למסקנה. גם עם זה וגם עם זה וגם עם זה אז זה הכיוון הקל, כאילו יש לי כמה מקרים ספציפיים שאני כאילו מציב פה ורואה אם זה אכן מתקיים הכיוון המעניין יותר זה הכיוון השני איך מתוך זה ש-A כפול B שווה ב-B כפול A אני יכול להסיק שאחת מהאופציות האלה קורה או ש-A שווה B או ש-A קבוצה ריקה או ש-B קבוצה ריקה לפני כן יש שאלות מהכיתה על הכיוון הזה שרשמנו מה זה?
אני רוצה להראות שוויון, נכון? אני רוצה שהמילה שווה תהיה רשומה פה. מה שביקשו ממני אני עושה, כדי לא לפספס כלום. שאלות למישהו? המכפלה יוצאת כן, כמו שהראינו מקודם. הסברנו מקודם, לכן אמרתי, הסברנו מקודם. אם זה היה תרגיל חדש, זה היה שאתה מסביר. עוד שאלות למישהו? מהזום יש לי מישהו שאלות? כן, יש לי שאלה. איך בעצם אומרים את זה על הצד ההפוך? הוכחנו את זה על הצד שהסקנו את A קבוצה ריקה, B קבוצה ריקה ו-A שווה ל-B, והוכחנו את זה. איך אני מוכח את זה הפוך, כאשר A קרוס B שווה ל-B קרוס A, ומגיע לשם? זה מה שאנחנו נעשה עכשיו, אחי. הבנתי. אני ידעתי שזה מה שאתה רוצה לשאול, ותכננו את זה ככה, ונעשה את זה עכשיו. נפלא. קודם הכיוון היותר קל, ואז יותר קשה. מעולה. חכה, בוא נוכיח, ואז תיתן ציונים. אז, עכשיו אנחנו מניחים ש... אני אומר שאלה. כי זה אם ורק אם. אם ורק אם זה חץ כפול. עשיתי רק אחד עכשיו. נכון? אז בסדר, שואלו, תתאו משהו. בדרך כלל שמישהו שואל, אז חצי מכדה גם רוצים לשאול. מה זה? לא יודע אם צריך לקלל, בואו נראה מה נעשה, בסדר? לאט לאט. בואו נניח ש-A כפול B שווה B כפול A, ונוכיח שבהכרח אחד מאלו מתרחש. אפשר לזרום אבל. לא יודע עד כמה דיברתם באיזה קורס אחר או פה ללוגיקה, כן או לא, אני לא רוצה סתם לדרוך על ביצים שאני יכול לדרוך עליהם. כן, כי זהו, מספיק לפגוע באחד מהם, וזה ש-A כפול B שווה B כפול A. אפשר מה שנקרא, אתה אמרת קונטרה פוזיטיב, כלומר להוכיח את הטענה השקולה מהכיוון ההפוך. אפשר את מילת הקסם נניח בשלילה, ארז עזב ראשי תיבות, נכון? ארז קורא לזה, כן? נגמרו להם, אני סתם עשיתי עכשיו. זה פה לופט פוזה, מה שנקרא, זה בתיאטרון. כמו שבני ישראל גלו, נכון, ואז הם שתו את הנותן ומתוחים. מי שמכיר, מכיר. זה עכשיו קרה לי, כמעט מתתי עכשיו. הרעיון הוא כזה. בסדר, אפשר ללכת, אפשר ללכת בשילה או לעשות את הטענה השקולה, מה אתם מעדיפים? זה מאוד החלטי, אחי. מי יכול להגיד עכשיו משהו אחר? אז נניח בשלילה שהמסקנה לא מתקיימת. יעני, A זה לא B, וגם, זה הפוך מ... או, A זה לא קבוצה ריקה, ובנוסף לכך לא זו עבדו יותר, על כן גם B זה לא קבוצה ריקה. מה זה? בדיוק. זה השלילה של O, זה נניח וגם. אני רוצה איכשהו לסתור את הסיפור הזה, ש-A כפול B שווה B כפול A. מה זה אומר, מה שרשום פה, B הזה מיותר, אני בטוח. מה זה אומר שהקבוצות שונות והן לא ריקות? כן, במילים, הקבוצות שונות ולא ריקות. A שונה מ-B, אבל היא לא קבוצה ריקה, ו-B היא לא קבוצה ריקה. פירוש הדבר ברמת האיברים, בסדר, ברמת האיברים, פירוש הדבר שקיימים איזה שם A ששייך ל-A ואיזשהו B ששייך ל-B, כי הקבוצות לא ריקות, קבוצות אינן ריקות, ובנוסף, מה זאת אומרת שהקבוצות שונות? אז בואו נדייק יותר, מה זאת אומרת שהקבוצות שוות? כל דבר שנמצא פה נמצא גם פה. זה שהן לא שוות אומר שזה לא קורה. מה זה אומר? או שיש איבר ב-A שלא נמצא ב- B, או שיש איבר ב-B שלא נמצא ב-A. בפועל שני המקרים אותו דבר, כי סתם אותיות זה לא משנה, אבל צריך פחות באיזה חצי משפטון להתייחס לכך שזה אותו דבר. אז... כן, אבל זה נראה לי קצת תותח כבד מדי. בנוסף לכך, A שונה מ-B, פירושו שקיים איבר שייך לקבוצה אחת, לאחת מהקבוצות, ולא לשנייה,
נניח, לשם הפשטות, בסדר? נניח ש-A לא שייך, איבר של כאילו A לא שייך ל-B, המקרה ההפוך דומה, שם אותי עוד כאילו, או רק למילה יותר נוחה, רק להחליף את האותיות. לא יודעת כמה דיברו אתכם, לא דיברו לכם, שמעת מילים כזה, מה שנקרא, הגבלת הכלליות, שמעתם פעם או שלא? שמעתם? אני שואלים שמעת או לא, אחי. אני מניח שכן, בסדר. אין צורך, כל מיני מקרים, תרשמו דברים כאלה, בסדר? שוב, אני אומר מדי פעם, אם תפסו את הרגע כמו שאני פותר, אני אהיה מאוד שמח. הסיטואציה, אותה סיטואציה, כמו שאמרתי פה דרך אגב, אני אם אני רוצה, אני עושה קונטרול C, קונטרול V, טיפה משנה, זה שטויות מבחינתי, כמה שניות. מישהו כותב עכשיו בכתב יד, לכתוב אותו דבר פעמיים, אופן דומה, אם זה באמת דומה, זה באמת נטו להחליט את האותיות, במקום אין לרשום B ולהפך, תרשמו באופן דומה, זה בסדר. כן. לכל זה לא מדויק. אני לא יודע שכל האיברים שונים, יכול להיות שכן איברים משותפים. רק יודע שהאיברים, קבוצות שונות. יש איזה אחד? אז אני אומר, אפילו לא זה, אפילו, אתה יודע, פחות מזה. יכול להיות שכל האיברים של B כן נמצאים ב-A, יכול להיות שכן יש החלה. מה שאין זה שוויון. רק איבר מקבוצה אחת לא נמצא בשנייה. זה כאילו מה שבפועל אנחנו יודעים. המינימום של המינימום. מבחינת הוכחה עצמה, זה לא משנה אם האיבר הזה הוא של A ולא B או להפך, אז בגלל שיהיה לא ב-B וכן ב-A, אבל שוב, הוכחה בכיוון ההפוך היא דומה. או זה וגם? או בעברית. מה נותנים לי? איך זה כל הלרלור הזה מוביל אותי למה שאני רוצה להוכיח? אני רוצה בהוכחה בשאלה להגיע לסתירה. בלי להיכנס לדיון עמוק בשאלות הוכחה, כי אין לנו זמן לזה בטח לא בתרגול. בפשטות, בדרך כלל, לא תמיד אבל, בדרך כלל, הסתירה היא מול הנתון. איכשהו אני מניח שהמסקנה לא מתקיימת, אני רוצה להסביר למה זה לא יכול לדור בכפה אחת, למה זה לא מתקמפל ביחד עם הנתון. איכשהו צריך להסביר למה A כפול B, זה לא B כפול A. אז למה? אז כעת, מכיוון ש-A שייך ל-A ו-B שייך ל-B, לפי ההגדרה של מכפלה קרטזית, נסיק שהזוג A פסיק B שייך לקבוצה A כפול B. הראשון, השמאלי שייך לשמאלית, הימני שייך לימני. מצד שני, מכיוון ש-A לא שייך ל-B, נסיק שהזוג A פסיק B, למי הוא לא שייך? לאיזו מכפלה קרטזית? יפה מאוד, ל-B כפול A. הרי הרכיב הראשון לא שייך לקבוצה השמאלית. עזבו את הימנית שייך לא שייך, לא אכפת לי, ברגע שאחד לא שייך נגמר. לפי ההגדרה של מכפלה קרטזית, שוב, תחת ההנחה בשלב הסימונים שסימנו A ו-B וזה, הזוג A פסיק B קטנים שייך לקבוצה A כפול B, והזוג A פסיק B קטנים לא שייך לקבוצה B כפול A. לכן, קבוצות האלו הן שונות. A כפול B זה לא B כפול A. בסתירה לנתון. הגענו לסתירה, ולכן הטענה נכונה. סך הכל, הוכחנו את שני הכיוונים, מילה לסיכום, אני אוהב כנדרש. כן. כמו ששאלו, אמרנו את הצידות. כי זה או. או שזה קורה, שזה קורה. כי להתקבל לפה, אתה צריך או פסיכומטרי מעל 600, סתם נזרוק מספרים, או בגרות מעל 110. יש לך בגרות? סגר את הפינה, מחת לך פסיכומטרי. לא להפך. מה זה? לא, לאו דווקא מצליחים להראות את זה, נכון? אבל שוב, אף אחד לא מבטיח שזה יקרה, נכון? יכול להיות שהן שונות, ורק A או B, קבוצה ריקה. כשהמכפלות הקרטזיות שוות, לא, שוב, זה לא כל השלושה, זה או, זה לא וגם. לא כולם ביחד. זה או. או שזה קורה, או שזה קורה. ולכן, אם אנחנו עכשיו אומרים את זה בכל, זה כנראה מה שמביא אותנו להוכיח ככה, הפוך. כי להוכיח שאו זה, או זה, או זה, זה כאילו קצת קשה. אני לא יודע מה אמור לקרות, נכון? יש לי כמה אופציות. קודם מבלבל. אבל אם אני הופך את הכיוון באמצעות הנחה בשאלה, או שאומרו פה כל תרבוזים, שלא יודע כמה אתם יודעים, לא יודעים, לא כזה קריטי. אז או הופך לווגן. אם וגן, קל לעבוד, לפי כמה תנאים שאני יודע שאני תלוי נתון עכשיו. זה כאילו המטה. למה אני רוצה מלכתחילה להניח בשאלה? למה זה לא שיעבוד פה?
אם ככל שמתקדמים במתמטיקה, אומרים שזה עובד די הרבה. לפעמים זה מיותר, אבל זה הרבה פעמים עובד. זה הרבה פעמים כבר כאילו על אוטומט, זה ניח בשאלה גם בפועל לעצור. זה עובד את אחד מהמתורל שלא עולה... שוב, אבל זה... לא הייתם יכול לעשות את זה, כי אתה לא יודע מה אתה צריך להוכיח. אתה לא יכול להגיד בהכרח A שווה B, אולי הם שונים, פשוט A שווה B. כן. יש לי A ב-A ו-B ב-B. לפי ההגדרה של המכפלה הקרטזית, זה אומר שהזוג שייך למכפלה, נכון? עכשיו, A לא שייך ל-B, נכון? אז לפי ההגדרה של המכפלה, הוא גם לא, הוא לא שייך למכפלה הזאת, כי הראשון לא שייך לקבוצה הראשונה. הרכיב הראשון, A, השמאלים בא לך, לא שייך לקבוצה השמאלית B. עכשיו, מה קיבלנו? יש איזה איבר, A פסיק B כזוג, שנמצא פה ב-A כפול B, ולא נמצא פה. זה קבוצות שונות. זו כמובן סתירה לכך שאין שוות. עוד תמונות למישהו מהכיתה על זה, חברים? כן. כן. כך מדוגמה בעברית, מה שאמרנו מקודם אפשר, כדי לקבל הפקולטה להנדסה צריך פסיכומטרי מעל 600, בגרות מעל 110. כדי לא להתקבל, מה צריך לקרות? שלא יהיה לך פסיכומטרי מעל 600, וגם שהבגרות שלך היא לא מעל 110, נכון? כשאתה שולל, או, זה הופך לווגם, וגם להפך. יש למישהו מהזום שאלות על מה שעשינו פה, חברים? יש למישהו מהכיתה שאלות נוספות? אוקיי, אז זמננו קצר שנותרנו, זה 6-7 דקות, שאני אכניס להם פה במהירות, כי אני... לכיתה אחרת. אני רוצה ככה בקטנה לדבר על המושג של פונקציה, או פונקציות אם אתם רוצים, מי שהיה עם שרגע, שזה שם חזק, ראה את זה כבר, מי שהיה עם אור אז עוד לא ראה, אבל שוב, דיברנו אותם מרוצים, תרגלים, אמרנו שכן, כמה שזמן יתיר טיפה נתחיל את זה גם פה. מה המילה הכי יפה בעברית? תהיינה, יהי זה, לא, לא הכחיש, אבל A-B זה יותר טוב. תהיינה A ו-B קבוצות, תת קבוצה, ונסמן ב-F, כי זה אותיות שווים של פונקציה, F, שמוכלת במכפלה הקרטזית A כפול B, נקראת בולד כי זה הגדרה פונקציה, אם אני רושם יפה עם כמתים, ואז תכלס בעברית, אם לכל A שייך ל-A, קיים B שייך ל-B יחיד, כך שהזוג A פסיק B שייך ל-A, ובצבע אחר, בצבע בחרנו? סגול, נכון? כן? כל משהו בצבע, מה שנקרא, כלומר, כל איבר מהקבוצה השמאלית, מופיע בזוג אחד בדיוק בקבוצה היחיד. אני אביא כמה דוגמאות, ולא זו אף זו, אני אעשה את זה כתרגיל. לא, אני יכול, אבל אני לא רוצה. למה אני לא רוצה? כי אני אומר כמה פעמים, אני אומר את זה עוד פעם, לא בקטרה. מתמטיקה זה קשה, למה זה קשה? כי רואים תיאור כללי, זה מאוד נחמד, לא מבינים כלום. צריך לראות תיאור כללי, ואז דוגמאות, ואז אפשר לעשות, תחיל להבין. אז אנחנו רואים דוגמאות, ואז כמובן שאלות מלוא, תן לי כמה שבא לכם, עד שיש לנו כמה, 4 דקות משהו כזה. אז תרגיל, תהיינה, A זה הקבוצה 1, 2, 3, בסדר? ו-B זה הקבוצה 4, 5, 6. קבעו, מי מבין הקבוצות הבאות היא פונקציה, שוב, כאילו, ש-A זה הראשונה ו-B זה השנייה. אז F1, ונעשה גם F2 ו-F3, רגע סוגריים שורים, סוגריים שורים. 1 עם 4, 2 עם 5 ו-3 עם 6. F2 F2 זה 1 עם 5 ו-2 עם 6 ו-3 עם 5. ו-F3, בואו נעשה משהו. איך? 1 עם 6, אוקיי, מאוד בלח. אוקיי, עכשיו אני גם רוצה את נתונים, נכון? 2 עם 6, ו-3 עם 5, אוקיי.
מי שמעתיק הוא כמה שניות ואז נפתור ביחד. שימו לב להגדרה, מיוחד להגדרה בסגול. A כפול B, נכון. איך אמרת שוב, פונקציה כאילו שמוכלת ב-A כפול B. בוא נראה, לאט לאט. F1, מי אומר שפונקציה שירים את ידו? יפה. כל איבר מהקבוצה A מופיע שם פעם אחת. 1 מופיע בזוג 1 בדיוק, 2 ו-3. F2, מי אומר פונקציה? שירים את ידו? סיבה פחות בהתלהבות. מי אומר ש-F2 היא לא פונקציה? מדוע? עכשיו, צריכים לשים לב טוב, זה מפריע, נכון? שמופיע פעם, אמרת פעם אחת, אבל צריך לשים לב. אנחנו מסתכלים על הקבוצה השמאלית. כל איבר מהקבוצה השמאלית, אצלנו זה 1, 2, 3, הוא צריך להופיע פעם אחת. שאותו איבר מהקבוצה האמית הופיע כמה פעמים, או לא הופיע בכלל, כמו 4 למשל שאין פה, זה לא מפריע לי. אז F1 ו-F2 הן אכן פונקציות, F1 ו-F2 הן פונקציות, כל איבר מהקבוצה השמאלית A מופיע פעם אחת בדיוק, כאילו אומר לכם בזוג אחד בדיוק אם אתם רוצים, בזוג אחד בדיוק, לעומתן במחברת, מה קורה ל-F3? ספוילר, נכון? לעומתן F3 איננה פונקציה, וזאת למה? בדיוק, האיבר 2 ששייך לקבוצה השמאלית מופיע ביותר מזוג אחד. התשובה הייתה זהה, היא לא פונקציה, אם הוא היה מופיע, לא מופיע בכלל. כל אחד צריך להופיע פעם אחת בדיוק. מופיע יותר מפעם אחת, לא מופיע בכלל, ושימו לב, ההסתכלות היא רק על הקבוצה השמאלית, זה מה שמגדיר את הפונקציה. אז למה צריך את הימנית, תגידו לי? אנחנו נראה כבר כנראה. לפי שהשעון נראה, לפי שאנחנו נראים, בפעם הבאה. יש למישהו מהזום שאלות על מה שרשמנו כאן, כשאני מסיים את הזום? שאלה הזום שמורה צריך להיות לבריאים, הכל הולך כשורה. נפגש גם בשבוע הבא.